נצליח אלינו, נצליח ניצחון של צה"ל, נצליח עם ישראל, נצליח גאולתנו, נצליח מדינתנו, נצליח חיסול אויבינו, נצליח משפחתנו, נצליח ילדינו, נצליח פרנסתנו, בשלב הרווחה והצלחה, בוא נעשה, אמן. נצליח לשר לך מעת אדוני, נצליח לך מלאכשבתי ואת הבטחו לך מזכיר אדוני, נגיד אדוני, נדל ואני אדוני, נדל ואני אדוני, נדל ואני אדוני, סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ברוך פרי הגפן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ברוך מיני בסמים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ברוך מאורי האש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המבדיל בין קודש לכל ומנור נפש ובין ישראל לעמים ובין יום השביעי לששת ימי המעשה ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לכל המבדיל בין קודש לכל חטאותינו